הלאה, נכנס! נשים! נשים! הלאה, שמחון, כנס! כנס! תן מבט! אנחנו נמצאים כאן בתוך שכונת נוצירת, בלב שכונה אזרחית, הקים חמאס, מתקן ומחרטה לייצור רקטות באמצעות מכונות וחומרים דו-שימושיים שהועברו לו על ידי גורמים אזרחיים לטובת העם הפלסטיני, ומשתמש בזה כדי לעשות נזק וחורבן והרס. אנחנו כאן נסרוק, נשמיד את כל אמצעי הלחימה שלו. עוד אחד קדימה.